זה הערב הגדול בחיינו. אנחנו עושים דיאטה חודשים לפני, רבים על סידור השולחנות, שוברים את הכוס, והנה אנחנו נשואים כדת משה וישראל. הבעיות מתחילות אחר כך. אחד מכל 4 זוגות בישראל מוצא את עצמו על מדרגות הרבנות. מתווכח על רכוש ועל הסכם משמורת ועל ילדים. פסק דין יוצא דופן מטיל קנסות כבדים של אלפי שקלים על אי עמידה בהסכם המשמורת. עורכת הדין אלינור סופיר, סגנית יושב ראש הוועדה לענייני משפחה במחוז מרכז. ערב טוב לך. ערב טוב, נעים מאוד. בואי ספרי לנו קודם כל על הפסיקה הזאת. האם היא יוצאת דופן חריגה? האם אפשר להגדיר אותה כפסיקה תקדימית? אי אפשר להגדיר אותה כפסיקה תקדימית, משום שהיא ניתנה על ידי הערכאה הראשונה, בעצם ערכאת בית המשפט לענייני משפחה, ולא בערכאה גבוהה. זאת אומרת, היא מנחה? היא אפילו לא מנחה, מכיוון שהיא נפסקה לבית המשפט למשפחה באשדוד. אז מה יוצא דופן בפסיקה הזאת מפסיקות קודמות? יש הרי אלפים. נכון. מפסיקות קודמות ניכר כי בית המשפט מטיל סנקציות בסך של כמה מאות שקלים בודדים על כל סיכול של הסדר ראייה או אי קיומו של הסדר ראייה. מדובר על בין 500 ל-1,000 שקלים בגין כל סיכול. ההחלטה האחרונה שניתנה על ידי בית המשפט למשפחה באשדוד, כבוד השופטת אלפסי, קבעה ראשית כל שהאם צריכה לעודד את הסדרי הראייה היא מקטינה, וככל שהיא לא תעודד והבת לא תרצה להיפגש עם האב, היא עדיין תחויב בסכום הגבוה של 10,000 שקלים בגין כל סיכול. כלומר, בגין כל הסדר שלא יתקיים, כאשר נקודת המוצא שהיא יכולה לעודד את הקטינה לראות את אביה ולקיים עמו מפגשים. זה משהו שהוא חדש יחסית, אנחנו לא נתקלנו בזה. השאלה לא נתקלנו בזה בעבר, בסכום כזה אסטרונומי לא נתקלנו בעבר. זה מעיד בעצם על גישת בית המשפט. אני חושבת שבית המשפט אמר את דברו בעניין הזה שהסוגיה הזאת של הסדרת קשר בין ההורה הלא משמורן לבין הקטין היא סוגיה מאוד חשובה שתיתן עליה את הדין, וכמובן לפסוק סנקציות כספיות בהתאם. החשיבות של הקשר, במיוחד לעת פירוד או גירושין, היא חשיבות משמעותית. יש חשיבות גבוהה מאוד לכך שאותו ילד קטין יוכל לזכות בעצם בשני הוריו, ויהיה לו בחייו 2 דמויות הוריות ולא אחת. גם האב וגם האם. זאת אומרת, עכשיו בעקבות הפסיקה המאוד יוצאת דופן, המאוד חריגה הזאת, אנחנו נצפה לעוד פסיקות מהסוג הזה, או שזה משהו שהוא חד פעמי לדעתך? אין לדעת. אני חושבת שכן אפשר להשתמש במה שנאמר במסגרת ההחלטה גם במקרים נוספים. זאת אומרת, במקרים הנכונים והראויים לבוא ולהדגיש בעצם, במקרים שיש תסמונת ניכור הורית לדוגמה, כאשר ברור שהאם היא זאת שמסיתה את הקטין מלהיפגש עם אביו, במקרה כמו שקרה במקרה האחרון הזה שעליו אנחנו מדברים, אז אפשר להשתמש בזה ולומר ולטעון במסגרת הליכים אחרים, לבוא ולומר כן, יש כאן גם הורה שהוא מסית את הילד, יש לו מכוחו, הוא יכול לעודד את הילד לקיים את ההסדרים, ולכן גם שהילד לא מעוניין וזה בגלל בעצם אותה האם, אפשר להטיל עליו סנקציה כספית גבוהה. יכול להיות כמובן שניתן להביא את הפסיקה הזאת שניתנה בפני בתי משפט לענייני משפחה אחרים ונוספים, כמובן. והנקודה כמובן ברורה. עורכת הדין אלינור סופיר, תודה רבה לך. תודה.